אני רוצה להגיד כמה מילים לגבי הקריה האקדמית לפני שאנחנו מתחילים בכנס עצמו. הקריה האקדמית היום פרוסה על פני כמה קמפוסים, אני תכף אפרט קצת. יש לנו פקולטה למשפטים, פקולטה למנהל עסקים, מוזיקה, מקצועות הבריאות. אנחנו קיבלנו את הפעילות של לזלי קולג', טיפול באומנויות, והקמפוס שלנו שפועל בפולג, נתניה. אנחנו התחלנו בפעילות בחיפה במקום כרמל שקרס לפני כמה חודשים, ויש לנו כמובן את הקמפוס בירושלים, ככה שאנחנו פזורים על פני כמה וכמה קמפוסים ותחומי פעילות, ויש במועצה להשכלה גבוהה כמה וכמה בקשות, עד כדי כך שהם הם טוענים שהם עסוקים 50% מהזמן רק בקריה האקדמית אונו לבדוק פעילויות חדשות שאנחנו מציעים, וגם הם מודים שאנחנו עושים את זה באופן יצירתי וחדשני, ואני מקווה שהדברים יעלו יפה. המוטו שלנו זה להיות רב תרבותיים, פתוחים לחברה, להגיש ולהנגיש את ההשכלה הגבוהה לאוכלוסיות שבמשך הרבה מאוד זמן לא יכלו להגיע להשכלה הגבוהה בגלל כל מיני עניינים שאינם קשורים לא באינטליגנציה ולא בהשכלה, אלא בדברים פריפריאליים, והם בעצם היו די מודרים מההשכלה הגבוהה. היום יש לנו אוכלוסייה ערבית רבה, אוכלוסייה חרדית, יש לנו קמפוס גם שלא הזכרתי באור יהודה, הקמפוס החרדי באור יהודה. הקמפוס הזה שבו אנחנו נמצאים הוא המרכזי שלנו, ועוד היד נטויה. אני רוצה להדגיש שלמרות שיש הבחנה כביכול בין אוניברסיטה לבין מכללה, אנחנו שמים לב ודגש מיוחד לא רק על הוראה אלא גם על מחקר, ויש עובדות בשטח מה שנקרא. אנחנו בסקירה שנעשתה, אנחנו יצאנו בדירוג מאוד מאוד גבוה בקשר למחקר שלנו, גם במנהל עסקים, גם במשפטים וגם בתחומים אחרים, כולל גם מקצועות הבריאות. אז אנחנו חזקים בתחום הזה. פרופסור שמוליק האוזר שנמצא כאן איתנו מסיים את תפקידו בימים הקרובים בתור יושב ראש רשות ניירות ערך, וחוזר אלינו בתפקיד של משנה לנשיא הקריה לענייני מחקר, והוא ימשיך לקדם את נושא המחקר. אנחנו רואים את זה כדבר מאוד מאוד חשוב. יש לנו כאן היום אורח, פרופסור דיוויד ירמק, מראש התמחות מימון, ראש המחלקה למימון באוניברסיטת ניו יורק, ואנחנו כמובן מצפים לשמוע את ההרצאה שלו היום, ועוד אורחים נכבדים אחרים כפי שאתם תראו בסדר היום. אני רוצה להאמין שנושא הכנס הוא מאוד חשוב, והוא עוסק בדברים חדשניים. אני מאמין שאנחנו בתקופה שבה בעצם אנחנו יודעים פחות על העתיד ממה שהיינו רוצים לדעת. אני זוכר מקריאה של בתחום הפיזיקה שלפני 120 שנה הפיזיקאים חשבו שהם כבר בעצם יודעים את הכל. יש כמה דברים שלא הסתדרו
איזשהם דברים שהם חשבו שזה בגדר של טעויות מדידה פה ושם, ושכשהמדידה תשתפר אז כל התיאוריות יוכחו. ואז מה לעשות, הגיע איינשטיין עם תורת היחסות והפך את הכל, ותורת הקוונטים שהפכה עוד פעם את הכל, אז גם במקרו וגם במיקרו הכל התהפך, והיה צריך להמציא את הפיזיקה מחדש. נדמה לי שאנחנו עומדים פחות או יותר באותו מצב. אנחנו יודעים הרבה, אבל אנחנו חושבים שאנחנו יודעים הכל. אנחנו לא יודעים הכל, וכמובן שאנחנו בעוד 5 שנים ו-10 שנים נראה כמה לא ידענו היום. אני מקווה שהיום אנחנו נצליח לגעת בדברים שאולי הם קצת צופים פני עתיד, ואולי נבין טיפה יותר טוב בתחום הזה. אני מאחל לכולנו שיהיה כנס טוב ומועיל, ושוב פעם תודה למארגנים, לאנשי יחסי הציבור והתקשורת שלנו, ותודה לכם שהגעתם. תודה רבה.